חברים, כולנו קראנו את מאות הפוסטים העצובים בפייסבוק על המפגינים שנהרגו בעזה. מה עושים עם התופעה של חברי פייסבוק שמתאמצים נורא להראות לכולם כמה הם מוסריים? ובכן, קודם כל מוצאים לתופעה הזאת שם בעברית. באנגלית כבר יש לה שם, קוראים לה virtue signaling. virtue signaling. סיגנלינג זה בעברית איתות, מונח שמגיע מהביולוגיה האבולוציונית. בעלי חיים מרבים לתקשר בעזרת איתותים. למשל, ציפור יכולה לאותת בעזרת ציוץ מיוחד לטורף שעוקב אחריה, שהיא זיהתה אותו, והוא איבד את יתרון ההפתעה, מה שיחסוך לשניהם נרדף יקר ועקר ומיותר. צבי יכול לנטר במקום כשנמר מתקרב אליו, וכך הוא מאותת לו שהוא כל כך מהיר עד שהוא אפילו לא מתאמץ לברוח. וזה עובד! כמובן שגם בני אדם מאותתים. יש תיאוריה של הכלכלן זוכה פרס נובל, מייקל ספנס, לפיה רכישת השכלה היא איתות של העובד למעביד. להשכלה עצמה אין ערך ישיר לעבודה, אבל רכישת ההשכלה מעידה, מאותתת, על תכונות חיוביות של העובד, כמו התמדה, נחישות, רצינות, איתות. אז מה זה virtue signaling? virtue זו מעלה מוסרית או מידה טובה. virtue signaling זה כשאדם מאותת לסביבה על המעלות המוסריות שלו. החברים או החברות שלכם שמעלים סטטוסים עצובים על ההרוגים בעזה או על מאגרים אפריקאים שמגורשים אל מותם וכדום. יכול להיות כמובן שהם באמת עצובים, אבל מכיוון שרוב האנשים לא גרים בנחל עוז או בדרום תל אביב, לא נדרש מהם לשלם מחיר על העמדות האלה. בעצם לא נדרש מהם להחזיק בעמדות האלה או להחזיק בעמדות בכלל. צריך רק לקלוט מה נחשב מוסרי ולאותת. תראו מה אני חושב על השיר של נטע ברזילאי או על המערכון של ארץ נהדרת, כדי שתסיקו מזה על התכונות שלי, כמה אני מוסרי ורגיש ונכון וצודק וחומל ומבין ו... אתם מבינים בדיוק על איזו תופעה אני מדבר? עכשיו נותר רק למצוא לה שם קליט בעברית. איתות מוסרי. סימון ערכי. אולי פשוט דאווין. התמסרנות. התמסרנות. התמסרנתי במשרד.